כבוד היושב-ראש, מה קורה? אני לא מבינה. הנשים יושבות ואני לא רואה שהן עושות שום דבר חריג, ובכל זאת. לא, רבותיי, אל תהפכו את הכנסת לקרקס. רבותיי, הן רוצות להניף שלטים. במידה והן יניפו שלטים, הן יצאו... הן רואות פה מה קורה, הקואליציה ממשיכה לברוח, הממשלה בורחת מהדיון הכל כך חשוב שמהדהד במרחב הישראלי. אנחנו רוצות לזעוק, רוצים לזעוק, די לרצח נשים, די לאלימות. יש תוכנית, יש תוכנית שהייתה אמורה להתבצע ולעצור את הרצח הבא, אבל היא לא קורית, ואני מצטערת למראה. אדוני היושב ראש, למה זה צריך להיות ככה? על מה הם עשו? כי זה לא צריך להיות ככה, ואת לא צריכה לתת לזה גיבוי. עם כל הכבוד, אנחנו לא נהפוך את הכנסת לקרקס. עם כל הכבוד, אנחנו לא איזה שכונה מערבית, אני לא יודע מה. מה זה צריך להיות? מה את מגבה? שהיא בועטת את הסדרנים? מה את מגבה? אני לא מבין. פעילות של קואליציה דגל אדום שהכריזה על מצב חירום בעקבות גל האלימות האכזרי ואוזלת ידה של הממשלה שבורחת מאחריות.